אמר עליהם רבי ישמעאל בנגעים פרק ב' משנה א', בית ישראל הרני כפרתם, הרי הם כאש כרוע, לא שחורים ולא לבנים, אלא בינונים. הצבע שלהם לא לבן ולא שחור, אלא בינוני, תימני. אבל אתם יודעים, היום יש ועדה, בדיוק היום, ובוועדה מתברר שעשו מחקרים, כמו שהגרמנים עשו מחקרים ביהודים, ככה עשו בתחילת תקום המדינה, עשו כאן בבתי חולים והכל מחקרים על התימנים. אז באחד הפרוטוקולים מודה דוקטור מנדל, זה מתאים למשהו מנדלה שם, דוקטור מנדל ביצע מחקר על ילדים תימנים חיים, שבאמצעותו ניסה לבדוק אם הם נושאים תאי דם חרמשי, שזה מחלה דם המצויה אצל ילידי אפריקה וגורמת לאנמיה. היה איש ידוע מפורסם בשם פרופסור דמשק, שהוא היה המוטולוג ידוע, הוא הסתכל על התימנים וחשב שמוכרח להיות אצלם דם קושי. הוא אמר, למה לא לבדוק את זה? פרופסור פריץ דרייפוס מהדסה ירושלים, הוא היה אחראי על זה. והוא נתן הוראות, ואנחנו היינו עושים את זה. פרופסור דרייפוס התלהב כל כך, וכבר כתב מאמר באחד מכתבי העת הרפואיים, עם תיאוריה גדולה, איך התימנים הגיעו, מאיפה, איפה הם הסתובבו, בעולם, וככה. הכל יפה מאוד. דוקטור מנדל נשאל, כיצד בדק את הילדים? אז הוא ענה, לקחנו דמים לספירות דם. פעם בא רופא, ידוע, מפורסם בלונדון, עשה את הבדיקות המיוחדות בהמוגלובין, ושמו היה דוקטור ליימן. הוא מצא שזה הכל לא נכון. כל הדבר נפל, וכבר אמרו לתימנים שיש בהם דם קושים. איי, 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 איי. יש פה את כל המחקרים ומה מתברר, מה עשו בהם ניסויים וכל מיני, השם ירחם. גרמו למיטתם של חלק, מכרו חלק. רופאים לקחו ילדים, רופאים לקחו ילדים מהבית חולים ישר הביתה. מתנה. מענק לחג.